שלום, ברוכים הבאים לסרטון, היום יש לנו 007 ג'יימס בונד בסגנון רולטה. זה בדיוק כמו רולטה, אבל זה 007, ונראה לי מפסיקים למכור את זה עוד מעט, אז לפחות ניקח מזה את ה-20 שלנו עכשיו. אבל 20 מה ניקח ונחזיר את הכסף? בסדר, לפחות החזרנו את הכסף. טוב, האם אתם באמת רוצים לראות את עוד כרטיסים כאלה לפני שהם מסתיימים? תגידו לי, אני אשמור אחד אולי לעתיד, אבל בסדר, בינתיים ניצחתי ב-34 ב-20 שקלים רק. טוב, להתראות.